זה לפתיחה כזה, אני לא מתחיל להסביר פה דברים. רק תסתכלו מאחורינו, אנחנו נמצאים במתחם הקטר, תחנת הרכבת הטורקית של באר שבע. אנחנו נרד עכשיו לכיוון בית העלמין הבריטי, שם נגיד כמה מילים ונפתח את כל העניין הזה של למה באר שבע, איך הגעתם לפה פתאום, ולמה בעיניי זה מאוד מאוד חשוב לספר את הסיפור פה של הקרב במלחמת השחרור. הסיור שאנחנו יוצאים אליו, אני אומר שוורץ פוקס דרך אגב, המדריך של הסיור היום. שוורץ פוקס. פוקס. והסיור שאנחנו יוצאים אליו הוא סיור עירוני בסך הכל, הליכה מישורית, בבאר שבע אין הרבה ערים וגבעות, בסביבות קילומטר וחצי שתיים, שאנחנו הולכים ככה בתוך העיר העתיקה, אנחנו נראה טיפה נכיר, נדבר על כל מיני דברים, גם סתם בשביל מי שלא מכיר ולא היה אף פעם, שיכיר מי נגד מי באזור הזה. ואנחנו מתחילים מפה, כי בעיניי, אתם יודעים, הכל מתחיל בגיאולוגיה בכלל, אבל נקודת פתיחה טובה כדי להבין מה זאת באר שבע ומה החשיבות שלה, זה להתחיל במקום הזה, בתחנת הרכבת הטורקית, ולדבר טיפה על התקופה הזאת של, שלפני מלחמת העולם הראשונה, טיפה על מלחמת העולם הראשונה, ניגע בקטנה, כי מלחמת העולם הראשונה לבדה זה סיור שלם של שעתיים שלוש בבאר שבע, ואנחנו לא נוגעים בהרבה נושאים שקשורים לבאר שבע ושיש מה לדבר עליהם, אנחנו נוגעים היום בנושא מאוד מאוד ספציפי שהוא קרבות מלחמת השחרור. אז אנחנו נתחיל שם כדי לתת איזה פתיחה, לתת איזה רקע, לתת איזה מבוא, ואחרי זה נמשיך בסיור שלנו ונעמיק לתוך הימים האלה של 1948, של מבצע משה ושל הקרבות על באר שבע. אתם יכולים להגיד לי, מישהו פה ככה יצא לו לקרוא על הקרבות על באר שבע? יצא לכם, הכרתם איזה משהו ששמעתם עליו, קרבות באר שבע, מלחמת השחרור? כשאומרים לכם מלחמת השחרור באר שבע, מה עולה לכם בראש? נחל הכובשים. נחל כובשים, אוקיי, זה כבר למתקדמים. אוקיי, שכונה ו', כל הרחובות מבצר כך ומבצר כך, זה מתשך שם. זה גם קשור, נכון, אבל גם לא, יש שם גם מבצע קדש וכל מיני דברים כאלה. בדרך כלל אוטומטי שאני מגיע עם קבוצה לפה ומדברים על הנושא של מלחמת השחרור, אז מה שאנשים שולפים לי ישר זה האנדרטה. איזה אנדרטה יש בבאר שבע? חטיבת הנגב, אנדרטה מאוד מאוד חשובה. בוא נגיד ככה, האסוציאציה הכי חזקה שיש לאנשים בקשר לבאר שבע, למלחמת השחרור, זה לחטיבת הנגב, ואנחנו הולכים לדבר על זה ולהבין מי זאת חטיבת הנגב, מי כבש את העיר באר שבע, איך זה קרה, ולמה הקרב הזה מיוחד, ואולי אפילו נעשה פה איזה צדק היסטורי קטן בשביל הלוחמים המיוחדים האלה שנלחמו פה, ובעצם היו אלה שכבשו את העיר באר שבע. אז אנחנו... מה זה? חטיבה 8, חטיבה 9, הכל בסדר, נדבר על כולם. אנחנו נרד לכיוון בית העלמין הבריטי, נשב שם באיזה פינת צל, ונתחיל את הסיור שלנו בטיפה כמה מילים על הרקע של באר שבע ועל השנים שלפני מלחמת השחרור. יאללה, בואו. על מלחמת העולם הראשונה, אתם יושבים ככה, בית עלמין קלאסי כזה של הבריטים לפי כל הכללים, אנחנו רואים את זה מאחורינו, אבל אני אעצור רגע ואני אלך הרבה הרבה אחורה. אני לא מדבר על תקופות גיאולוגיות מאוד עתיקות, זה דווקא באחד העידנים הגיאולוגיים האחרונים. קורה פה אירוע שאולי משני בחשיבותו לפתיחה של השבר הסורי-אפריקאי. אני לא אכנס למושגים הגיאולוגיים כדי לא לבלבל פה יותר מדי את האנשים, אבל בעצם בהיסטוריה של הגיאולוגיה של ארץ ישראל יש שני אירועים חשובים. אחד קוראים לו השבר הסורי-אפריקאי, זה פתיחה של בקעה מאוד מאוד עמוקה שים המלח זורם לתוכה והכינרת זורמת לתוכה, והאירוע השני זה אירוע שלא מדברים עליו כל כך, כי אין לו הרבה שרידים בעולם בכלל, אין הרבה מקומות שאפשר ממש לראות אותו, ובטח שלא בארץ ישראל. ואחד המקומות המיוחדים
בארץ ישראל שכן אפשר לראות שאריות של האירוע הזה, זה פה בבאר שבע. והאירוע הזה נקרא האירוע המסיני. שמעתם פעם על האירוע המסיני? לא סיפרו לכם, רק על השבר הסורי האפריקאי, גם פעם היה פה ים. אז פעם לא היה פה ים. האירוע המסיני, מה שקורה בו בעצם, זה שתנסו לחשוב רגע על הים התיכון. הים התיכון יש לו פתח אחד, איפה נמצא הפתח של הים התיכון? מצרי גיברלטר. ובעצם משם נכנסים ויוצאים המים לים התיכון. קשה לנו לדמיין את זה כי זה נראה לנו ים נורא גדול, שהוא חלק מהאוקיינוס. אבל בגלל מצרי גיברלטר, הים התיכון הוא הים התיכון, ולא האוקיינוס התיכון או משהו כזה. הוא לא מחובר לאוקיינוס. המים נכנסים ויוצאים דרך מצרי גיברלטר. ולפני בערך 130 מיליון שנים, מצרי גיברלטר נסגרים, ובתהליך שהוא לא לוקח כל כך הרבה זמן, מה שקורה זה שהים התיכון מתרוקן. הים התיכון מתרוקן לחלוטין, ומהים התיכון נשארים, קצת קשה לראות את זה פה, אתם יכולים לראות פה את האזורים הקיים, בהדמיה הזאת שגיאולוגים עשו. יש לנו ארבעה, מה זה אומר שהים התיכון מתרוקן? זה אומר שגם הים השחור מתרוקן, כל הימים, כל הימות וימים שמחוברים לים התיכון, הכל מתרוקן, נשארים לנו ארבעה אגמים מלוכים בקרקעית של מה שנקרא היום הים התיכון, ובעצם מה שזה יוצר בכל רחבי, בנילוס למשל, שזורם לים התיכון, או בנהרות גדולים בטורקיה שזורמים לים התיכון, בין השאר, מה שזה יוצר, זה יוצר מצב שבו בעצם הנחל או הנהר, שתחשבו על הנילוס, יש לו מוצא בדלת של הנילוס, ופתאום הוא צריך לזרום הרבה יותר רחוק. מה שקורה בתכלס, שבשורה התחתונה, נגיד הנחלים שזורמים לים התיכון פה בארץ, הם הופכים להיות נחלים מאוד מאוד עמוקים, קניוניים מאוד, בגלל שהם צריכים לזרום עמוק עמוק לתוך מעמקי הים התיכון. אתם מבינים למה אני מתכוון שקורה פחות או יותר? פתאום הים, כל הנחלים זורמים אל הים, נכון? הבסיס חיפה שהנחלים זורמים אליו הוא בגובה פני הים. ואם הים, גובה פני הים, גובה המקום שהמים זורמים אליו הוא נהיה הרבה יותר נמוך, אז יש למים הרבה יותר ירידה לרדת. ואם הם זורמים לארבעת האגמים המלוכים האלה, זה יוצר קניונים מאוד מאוד עמוקים. ופה בבאר שבע יש קניון שהוא נקרא קניון באר שבע עזה, זה נחל באר שבע הקדום, שהוא בעומק, הוא מגיע לעומק של קילומטר וחצי קניון, מצוק. ואחד המקומות היחידים שאפשר לראות שריד של זה, זה מה שאנחנו קוראים לו המכתש בשכונה ד', במשולש של הרחובות, יהודה הלוי, בר גיורא ורבי עקיבא. המחצבה שם? מה זה? המחצבה. המחצבה, כן. זה נמוך בגלל שחצבו, זה היה נמוך גם קודם. הולך להיות שם עכשיו פארק גיאולוגי בגלל העניין הזה שבחתך שמה שנוצר בגלל המחצבה. הרי מחצבה היא תמיד חוצבים בחיבורים בין שני סוגי סלעים שונים. אז הסיבה שהיה שם חיבור בין שני סוגים שונים של סלעים זה זה שזה בעצם מקום שאפשר לראות בו את הקיר של הקניון של נחל באר שבע עזה. מה שקורה יותר מאוחר זה שמצרי גיברלטר נפתחים בחזרה ותוך בסך הכל 10,000 שנה, שזה שום דבר במונחים גיאולוגיים, הים התיכון מתמלא בחזרה. הספיקה של הפל שנוצר במצרי גיברלטר שממלא את הים התיכון בחזרה זה בערך פי 150 מהספיקה של מפלי הניאגרה עד היום. זה עוצמת המפל שיש שם וזה מתמלא בחזרה. הים התיכון מתמלא בחזרה. הקניונים האלה נסתמים בסחף, באדמה, בחרסית, ובעצם נעלם הדבר הזה שאנחנו קוראים לו נחל באר שבע, ונוצר נחל באר שבע חדש שזורם אחרי זה לתוך נחל גרר, והיום הוא ככה נשפך לים ברפיח, והצורה שלו משתנה לחלוטין. מה שכן הדבר יוצר, זה סוג של מסדרון קרקעי, מסדרון מאוד מאוד נוח מבחינת תנועה, מבחינת דרכים, מבחינת סלילה של כבישים בין באר שבע לעזה. אנחנו קוראים איזה בקעת באר שבע, זה מגיע עד ערד, ואנחנו בעצם מכירים את המישורים האלה עד עזה היום, הנגב המערבי, כל האזורים האלה, זה אזור של מישור מאוד מאוד נוח.
אין, הקניון העמוק שהתחפר, הוא בעצם ביטל הרבה מאוד ערים וגבעות שהיו לכל אורך הדרך הזאת, ויצר את בקעת באר שבע, שהיא מאוד מאוד נוחה מבחינת צלילה של דרכים. והוא יצר בעצם קשר בל ינתק בין באר שבע לעזה. הרי באר שבע, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, היא הייתה קיימת, באר שבע העתיקה, כן, אנחנו קוראים לה עתיקה. היא בסך הכל מבוגרת מתל אביב בשש שנים, כן? העיר העתיקה היא לא הייתה קיימת המון שנים, אבדול חמיד השני הוא זה שמחליט להקים אותה בתור איזה מרכז מנהלי בנגב, כדי לחזק את השלטון שלו באזורים המדבריים של האימפריה העות'מאנית. ולא הייתה פה עיר. איפה כן הייתה עיר עתיקה שאפשר ללכת 2000 שנה אחורה ולראות אותה? בעזה, זאת עיר שיש לה הרבה יותר סיכוי מבחינה כלכלית. היא נמצאת על דרך החוף, ויה מריס, היא נמצאת קרובה לים, עיר נמל. אפשר להגיע אליה מכל העולם, עיר מסחר מאוד מאוד חזקה. הקשר של עזה עם היבשה, עם פנים הארץ, הוא מתנהל דרך באר שבע בגלל שהדרך היא מאוד מאוד נוחה. בארץ ישראל מסתובב פה בחור שקוראים לו ארצ'יבלד מראי. הוא פילד מרשל של הצבא הבריטי, והוא ככה... מה זה? מה השם? ארצ'יבלד מראי. איזה תקופה? לקראת מלחמת העולם הראשונה. הוא ככה, הם, המצרים נמצאת בשלטון של הבריטים, והם נערכים שם למתקפה, והוא גם בחור מאוד מאוד ציוני, מאוד מאוד פרו-ציוני, והוא מחליט לתקוף את העיר עזה. כשמתחילה המערכה במלחמת העולם הראשונה, הוא מחליט לתקוף את העיר עזה, הוא נוחל שם מפלה מאוד מאוד גדולה. הפסדנו בגלל שהבחור הוא היה באמת ציוני לא קטן, הייתה לו הצהרה, שעד היום קוראים לה הצהרת מראי, שהוא אמר, אם נשתלט על ארץ ישראל, ממש היה לו חזון ציוני פה. לא, הרי שאת נחלת אבותיו של עם ישראל אנחנו נהיה חייבים לתת לו על מנת שיקים לעצמו בית לאומי. אז הפסדנו, הוא תוקף את עזה, הוא לא מצליח. עזה מאוד מאוד מבוצרת, מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד קשה להשתלט על השטח הזה של עזה. ובעצם, אחרי שהוא נכשל בכמה קרבות מאוד מאוד קשים, הוא מוחלף על ידי אלנבי, יפה מאוד. אלנבי, הוא מוחלף על ידי אלנבי, ולאלנבי יש קצין מודיעין שקוראים לו קולונל היינריך מיינרצהגן, והוא הוגה תוכנית מאוד מאוד מעניינת של הונאה טקטית. הוא מצליח להונות את הצבא העזתי, לא נפרט על מה הוא עושה שם כדי לסמם את הצבא העזתי, את הצבא הטורקי שנמצא בעזה, וכדי להטעות את הצבא, הוא יוצר תוכנית הטעיה, ובשנת 1917 הוא פותח במתקפה מאוד מאוד גדולה, קרב הפרשים האחרון בעולם המערבי, בעזרת חיל הפרשים האוסטרלי, בעזרת צבאות אנזק. מה זה? האנדרטה. האנדרטה, יד אנזק קשורה לזה, בגלל שזה בדיוק קו הקרבות שלהם, פה הם היו משמעותיים. אני לא אגיד שהאוסטרלים הם יודעים איפה זה באר שבע, אבל הרבה מאוד מהם יודעים מה זה קרב באר שבע, בגלל שזה בעצם, תחשבו על אוסטרליה, באיזה עוד מלחמות היא נלחמה. זה אולי אחד הקרבות האחרונים שהצבא האוסטרלי ניהל כקרב במלחמה. ובעצם מה שעושים זה להטעות את הצבא הטורקי שנמצא בעזה, לאגף אותו, לכבוש את באר שבע, בעצם לנתק אותו מקו ההספקה. דרך תחנת הרכבת הטורקית שאנחנו התחלנו ממנה, הם בעצם מנתקים אותו מקו ההספקה שלו, וככה אפשר לכבוש את עזה בהרבה יותר בקלות. זה, את המחסום הקרקעי הזה, ברגע שאלנבי מצליח לצלוח אותו, מצליח לעבור אותו, הדרך לירושלים פתוחה בפניו. יהיו לו עוד כמה קרבות באזור ירושלים, אבל הם בעצם לא משמעותיים מבחינה אסטרטגית. אוסטרליה ניו זילנד קורפורייטיב פורסס, משהו כזה, כאילו הכוחות המשותפים של אוסטרליה ניו זילנד, זה ראשי תיבות אנזק. מה זה? אוקיי. וככה אלנבי כובש את ארץ ישראל, ממש כמה חודשים אחרי שהוא פורץ פה את הקו בבאר שבע, וזה ההברקה הגדולה שלו. הוא כבר נמצא בשערי ירושלים,
ובארץ ישראל הבת הבריטי. למה עשיתי את כל ההקדמה הזאת? כדי שנבין. אנחנו הולכים להעמיק לתוך מלחמת השחרור, וכשמסתכלים על חזית הדרום, מבינים שעיקר הבעיה של מדינת ישראל נמצאת בעזה במלחמת השחרור. אבל הדרך הכי טובה להבקיע את הדרך לעזה, לנתק את עזה מהספקה, ואולי להחליש את עזה ולכבוש גם אותה, היא תמיד תעבור דרך באר שבע. וזה לא עניין רק של התנהלות של הקרבות, זה גם עניין של איך השטח נראה. הכל בעצם מתחיל בפני השטח, בצורה שבה הנוף התעצב. נוצר מצב שבו הקו הזה של עזה ובאר שבע הוא קו שלא יכול להתנתק, והמשמעות האסטרטגית של הקו הזה לארץ ישראל זה בעצם המחסום ההתיישבותי, נקרא לזה ככה, האחרון. ואני יכול גם לקחת אתכם לאחרי 1948, לא מקימים הרבה מושבים בערבה אחרי 1948. עיקר ההתיישבות בנגב, וגם בן גוריון אומר את זה, היא נמצאת בנגב המערבי. זה מה שנתפס כקו הגנה, הקו הזה שבין עזה לבאר שבע הוא קו הגנה שאם מתיישבים בו בצורה משמעותית וחזקה, הוא חוסם את הגישה לפנים הארץ על ידי צבאות זרים, ולכן החשיבות האסטרטגית דווקא של באר שבע במלחמת השחרור שתכף נעמיק ונדבר עליה. אז מאחורינו בית העלמין הבריטי, בהזדמנות אולי כשנחזור מישהו לתפוץ, להיכנס ולראות, יש פה הרבה מה לדבר על הקרבות שקורים פה, גם הגרמנים נמצאים פה במלחמת העולם הראשונה, הם מסייעים מאוד לטורקים בקרב באר שבע, יש פה לוחמים מאוד מאוד מעניינים מהצבא הבריטי, אוסטרלים וניו זילנדים שנלחמים פה ונהרגים, יש המון מה לספר על זה, לא נעמיק לתוך זה, אבל... מה זה? המבנה הוא חדש, הוא נחנך לפני בערך שנה. זה נקרא מוזיאון אנזק, וזה בעצם מוזיאון קטן עם תצוגה קטנה של מוצגים שקשורים לאנזק, ומיצג אורקולי מאוד מאוד נחמד, שבסוף המיצג האורקולי הצופים מוצאים את עצמם צופים על בית הקברות אחרי שהם שמעו את כל הסיפור של מלחמת העולם הראשונה ואת סיפור הקרב. יש, כן. יש כמה וכמה יהודים שקבורים פה. היו לוחמים, בדיוק. מי שיחפש פה טוב ימצא מגיני דוד. אני יכול לספר לכם שכילד התרוצצתי פה לחפש במגיני דוד. מה זה? כן, זה משהו שחשוב להגיד, ואני אגע בזה בקטנה. אני אראה לכם תמונה אחת שבעיניי היא מאוד מיוחדת. הבית העלמין פה, א' צריך להבין שזה ממש קצה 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 העיר, כאילו תחנת הרכבת היא גם לא נמצאת בתוך העיר הטורקית, היא נמצאת ממש מבחוץ. ובית העלמין הבריטי, אתם יודעים מה הכללים של בית העלמין בריטי, צריך דשא כמו במולדת. השטח הזה גם בכל זה כאילו שטח שהוא ניתן במתנה לממלכה הבריטית, כדי שכאילו, כי הבריטים הם קברו בכל מקום, אבל הם מחויבים לקבור את החללים של הצבא הבריטי על אדמת המולדת הבריטית. אז אחד מהבתי קברות, בעצם הם מקבלים את השטח במתנה מהמדינה שבו הם קברו את החללים שלה. מה זה? נכון, נכון. הם אלה שמתקצבים, הם מתחזקים את המקום לפי כל כללי הטקס. מי שבנה פה את בית הקברות זה קבוצה של פועלים שב-1928 פועלים יהודיים, ובתוכם דוד טוביהו שאחרי זה היה ראש העיר באר שבע. אתם יכולים לראות אותם פה בתמונה קבוצתית של הפועלים שבנו את בית הקברות, הם הצטלמו עם כל המצבות מאחוריהם. זה קורה כמעט 11 שנים אחרי המלחמה, רק שתבינו מה הקברים פה. זה בעצם קבר אחים אחד גדול, ממש זיהוי שמתחת לכל אחד מהמצבות קבור אותו בן אדם, אלא זה השטח שבו הם נקברו אחרי שפינו את הגופות שלהם מכל מיני בתי קברות זמניים, וכל האנשים שזוהו בהכרח כאנשים שקבורים בבית הקברות הזה, הוא נבנה כמו שאמרתי 11 שנים אחרי הקרב על ידי קבוצה של פועלים
יהודיים שגם נמצאים פה בבאר שבע. באותה תקופה יש יישוב יהודי פורח בבאר שבע עד פרעות תרפ"ט וגם תתרי, וזה גם כן בכלל נושא אחר שלא קשור למלחמת השחרור, שגם כן בהזדמנות אחרת אולי יהיה אפשר להעמיק בתוכו. אתם לא קברו אותם במקום מההתחלה, אחרי זה עשו אותם מקומים בדי דברות. לא קברו את כולם כאן מההתחלה, קברו את קברו פה, ועוד היו שקברו בבתי קברות זמניים, וזה חלק מהתהליך של של הבנייה של בתי קברות שלהם. הם מוספים את הגופות, הם מקבלים את השטח, מטפחים אותו. יש שם מצבות אקראיות? יכול להיות שחלקם לא ממש אקראיות, אבל זה נראה לנו כמו מצבות בודדות שכל אחד עם שם. זה יותר דומה למה שאנחנו רואים כאחים. אתה מכיר קבר של כפר עליון בהר הרצל? כל האנשים שקבורים שם הזו מצד או לא? זה שאלה אחרת, אם בית קברות של גויים... אנשים אמרת, ואם היהודי לא מתחת למצע שלו, אז לא נמצא. אז לא, אז כנראה שלא. מסתובב. שאלה טובה. אני לא... עוד לא מצאתי בפסיקת הלכה, אז אני לא יכול לקבוע. אבל כן, זה יותר בתצורה של קבר אחי מאשר מה שנראינו ככה. פעם בשנה יש פה טקס מאוד מרשים. נכון. זה בית קרבר שבע. בנובמבר. בנובמבר 1917 היה טקס של 100 שנים, ובכל שנה יש מגיעים פרשים ועושים תהלוכה וגם שחזור של הקרב באזור נחל באר שבע. שווה להיות בעניינים בסביבות נובמבר. תראי, בטקס של 100 שנה אני יכול להגיד לך שלא נתנו להיכנס, אבל אני עמדתי פה על המרפסת והסתכלתי, אז כאילו... יאללה חבר'ה, נמשיך. זה לא המקום האופטימלי לעצור, אבל נעצור פה גם בגלל שיש פה ספסל וצל. אני רק אתן איזה בשביל ההתמצאות במרחב, נגיד את זה ככה, בשביל ההתמצאות שלכם במרחב. המגדל פה זה מגדל המים של הרכבת. הרי הרכבת היא צריכה לתדלק, נכון? איך מתדלקים רכבת של קיטור? ממלאים למים. אז הרכבת היא מגיעה מאזור עזה, מגיעה לתחנה, ממשיכה עוד טיפה, ממלאת מים וחוזרת לנסוע לאזור עזה. וזה בעצם הקצה של המתחם של הרכבת הטורקית. לא כל כך רואים את זה היום כשנבנו כל הבניינים מסביב, אבל זה גם חלק. אתם רואים שיש שם אתם רואים שיש שם שלט כזה של אתר המורשת, תחנת הרכבת הטורקית. זה גם שייך לקומפלקס הזה. ופה מאחורינו כבר מתחילה העיר העתיקה של באר שבע. זה בעצם הפינה, נקרא לזה הצפון מערבית של העיר העתיקה. זה בית ספר שנקרא בית ספר בארי, והמבנה המרכזי של הבית ספר הוא מבנה שנבנה על ידי הבריטים. הוא נבנה על ידי הבריטים, זה הרחבה של העיר העתיקה שהם עשו צפונה ומערבה, אבל הוא חלק מהעיר העתיקה. כן. מאיפה המים לרכבת? מאיפה המים? מבארות, באר שבע. לא הייתה פה באר, אבל הביאו מים, היה פה כמות מאוד גדולה של בארות שצמודות לנחל באר שבע. עד היום אפשר לראות חלק מהם. סליחה, המתחם פה מאחרי הבית הזה? המתחם של הקטר? המתחם הוא נמצא שם, ליד המבנה הלבן הגבוה. זה ככה נוצר איזה ניתוק גיאוגרפי שקשה להבין איפה תחנת רכבת, ושזה גם קשור לזה, וזה גם קצת מסתתר בין הבניינים, אז... מה זה? כל הבנייה על התוואי של המסילה. לא הבנתי. בנו על התוואי של המסילת הבתים. כן. לא, כי הרבה מקומות, אתה יודע, היו מסילות רכבת. לא הייתה פה ממש מסילה, היא די התפרקה והתחנה לא הייתה פעילה הרבה מאוד זמן. תמיד הרכבת של היום, הרשות רכבת, תמיד משתלטים על זה. נכון, פה זה לא קרה. זה שטח מאוד מאוד אטרקטיבי לבנייה, בגלל שהוא ככה, נדבר על זה בהמשך אולי.
אז אמרנו מלחמת השחרור, ואם אנחנו מתחילים לדבר על מלחמת השחרור, אז כדאי שנעשה קצת מבוא כדי להבין מה בכלל קורה פה באזור הזה. כולנו יודעים שהאירוע הראשון במלחמת השחרור, מה הוא? חבר'ה, 29 בנובמבר, מה זה? האוטובוסים. נכון, זה נכון, שם בנחלים יורים על האוטובוס, זה היריות הראשונות של מלחמת השחרור. המלחמה מתחילה בעצם בהחלטת החלוקה, מחליטים לחלק את ארץ ישראל. אתם יכולים לראות את מפת החלוקה פה, החלק הכתום הוא החלק שמיועד להיות שטח המדינה היהודית. לפי מה הוא נקבע פחות או יותר? לפי מקומות התיישבות. היהודים התיישבו באזור מישור החוף, התיישבות מאוד מאוד חזקה ומשמעותית, אז הם קיבלו את מישור החוף, עמק ישראל, אצבע הגליל, זה נקרא העין ההתיישבותי, כן? פה יש את כל האזור של נגבה והקיבוצים של צפון הנגב, כי יש התיישבות יהודית בנגב, זה משהו שהוא יוצא דופן, התיישבות יהודית וחקלאית. שנייה. נמתין שנייה שיסתיים הצלצול. מה זה? אז הוועדה, ועדת אונסקופ, היא מגיעה, היא מסתובבת פה בארץ, וכידוע בכל העניינים הדיפלומטיים, היא מגיעה לפה והיא רוצה ככה, היא מחפשת להשתכנע, כן? מגיעים פה חבר'ה, וזה נחמד אפילו להגיד, אפשר להגיד שכשקוראים את המסמכים שלהם, אז יש נציג פקיסטני, נציג הודי, ומכל מיני מדינות יש נציגים שמגיעים. והחבר'ה האלה הם באמת באים לפה בראש פתוח, הם רוצים להשתכנע איך צריך לחלק ומה הפתרון הצודק. באיזשהו שלב הם ככה די מתקבים על הרעיון של חלוקה, ועדיין ההתלבטות היא איפה יהיה שטח של מדינה יהודית ואיפה יהיה שטח של המדינה הערבית. חשוב לציין שהבריטים מאוד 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 דוחפים שכל השטח של הנגב יהיה בחסות המדינה הערבית, בגלל שמי שמאמינים שיקבל בסופו של דבר את השלטון במדינה הערבית הזאת, קוראים לו עבדאל, המלך ירדן, הוא בן ברית שלהם, והם רוצים את כל השטח של הנגב בתור שטח של בסיסים צבאיים במזרח התיכון, שדות תעופה, כאלה דברים, הם רוצים להשתמש בזה. ולמרות זאת, הוועדה מגיעה, למרות שזה מה שהבריטים דוחפים אליו, והבריטים דוחפים לעוד הרבה דברים במהלך המלחמה, והיום, בניגוד למה שהיה מקובל הרבה שנים, שהאמינו שהבריטים לא כל כך התערבו, אז היום ככה התפיסות קצת מתחילות להשתנות, ואנחנו היום מבינים עד כמה הם התערבו בצורה, נקרא לזה, אפילו פעילה במהלך מלחמת השחרור, עד סופה. גם אחרי שהם יצאו פה מהארץ, הם המשיכו לשמור על האינטרסים שלהם בארץ ישראל. הוועדה מגיעה לקיבוץ שנקרא קיבוץ רביבים בנגב, והם מגלים, הם מגיעים, ובקבלת פנים שלהם הם רואים ערוגה כזאת של גלדיולות, והם בטוחים ששמו איזה ערוגת נוי כזאת כדי שתלו הרגע, כדי שיראה יפה, והם ניגשים לגלדיולות האלה ומנסים לכתוב, והם מבינים שזה גידול של גלדיולות, גידול חקלאי שמצליחים לגדל פרחים בנגב. באותו רגע הם מתארים ביומנים שלהם שחלק גדול מאוד מהוועדה הוא משתכנע בביקור הזה שהנגב צריך להיות בידי היהודים, כי אם היהודים הצליחו להפריח ככה את השממה, אז הם צריכים לקבל את השטח הזה. מה בעצם הערבים עושים שם? כלום ושום דבר. לא, אני לא בטוח, יכול להיות שהערבים עשו שם. מה זה? זה היה בית ערבה הסיור הזה. ברביבים. האמת שיכול להיות שאם הערבים היו בכלל שמים על הוועדה ומסיירים איתה, כי הרי לכל אחד מאנשי הוועדה צירפו איזה יהודי שדובר את השפה שלו, שילך איתו צמוד, שיעשה יחסי ציבור, והערבים לא שמו על הוועדה הזאת והם לא שיתפו את הפעולה, ובאמת זה הייתה בסוף את התוצאות של ההחלטה, בעצם לטובת העם היהודי, וההחלטה שמתקבלת היא שהשטח הענק הזה ילך לטובת המדינה היהודית שעתידה לקום. כל הסכם החלוקה הזה, מדובר על 55% של השטח של ארץ ישראל ליהודים, 45% לערבים,
אתם תזדעקו ותגידו, זה לא צודק, זה לא בסדר, זה לא זה, תסתכלו כמה אחוזים מהשטח זה הנגב, ותבינו כמה אחוזים מהשטח של מדינת ישראל המיושבת היהודים מקבלים. וזה גם חלק מהמפתח להבין את האובססיה של דוד בן גוריון לנגב, כי הוא מבין שהשטח הזה הוא מאוד מאוד חשוב לציונות, זה המקום שבו חייבים להטביע את החותם של הציונות, להתיישב שם, לשלוח לשם זרועות, להגיע לים סוף, לעשות שם נמל, מים עמוקים, שיהיה ככה קשר עם העולם, זה משתלב עם כל החזון שלו. באר שבע נכללת בתוך השטח של המדינה הערבית. יישוב גדול, בערך 4,000 איש, זה לא מעט במדבר. וזה מרכז מינהלי ששייך לערבים, זה בעצם קצת אפילו דרום הר חברון. תחשבו, דרומה בנגב אין כמעט שום דבר. כל מיני חברות בריטיות ואמריקאיות שחיפשו נפט באזור דימונה, סללו שם כל מיני דרכים, אבל נגיד עד 1942 לאף אחד לא היה מושג שיש מכתשים בנגב. כאילו זה משהו שהוא התגלה פתאום משום מקום ב-1942. מכתשים. מכתשים לא הסתובבו שם ולא נמצאו שם, זה שממה ברמה ש... מה זה? מכתש רמון, מכתש גדול, מכתש קטן. מה שאני אומר זה שבעצם בנובמבר 1947 מתחילה מלחמת השחרור, אבל ההתחלה היא לא קורית פה והיא לא מעניינת אותנו כאן, בגלל שבעצם החודשים הראשונים של מלחמת השחרור הם מלחמת אזרחים. מלחמת אזרחים בין התושבים היהודים של ארץ ישראל לתושבים הערבים של ארץ ישראל. כנופיות, בדיוק עבד קאדר אל-חוסייני, מכירים אותו, ממשפחת חוסייני מירושלים, מנהיג את הכנופיות בכפרים. ובעצם בתקופה הזאת יש התיישבות בנגב שהיא נמצאת בצורה מסוימת במצור. לא כל הבדואים משתפים פעולה עם משפחת חוסייני ועם הכנופיות, ונדבר על זה גם בקרב כיבוש באר שבע. חלק לא קטן מהבדואים של הנגב משתפים פעולה עם המתיישבים ונותנים להם להשתמש בבתים שלהם ובכפרים שלהם. אבל היישובים פה של הנגב מבודדים, יש לנו פה את מצפה בית אשל, הוא מבודד, הוא במצור במשך כמה חודשים. במאי 1948 מוכרזת המדינה, וברגע שמכריזים על הקמת המדינה, מה קורה? חמש צבאות ערב, חמישה סלעים, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן ומצרים, מתגלגלים לתוך שטח מדינת ישראל, כשהמצרים הם הצבא הכי גדול שנכנס לתוך שטח מדינת ישראל. בשלב ראשון הם 20,000 איש, בסופו של דבר סך כל הכוחות שלהם מגיע לאזור של 100,000 איש שנמצאים פה בארץ ישראל. הם נכנסים בשני חצים, הם נכנסים דרך עזה ודרך אוג'ה אל חפיר. אתם יודעים איפה זו אוג'ה אל חפיר? היום אזור ניצנה, יש שם פס מסילת רכבת, מאוד נוח להיכנס משם. הם נכנסים, תסתכלו פה איך שאני מרים אצבעות, בשני חצים, בחץ... מה זה? לכיוון ירושלים ותל אביב. אתם מכירים את הספר המטרה תל אביב? רם אורן כתב את הספר המטרה תל אביב. מלך ירדן ומלך מצרים, פרוק מלך מצרים, הם ככה מדברים אחד עם השני לפני המלחמה, והם אומרים, טוב, עוד שבוע נפגשים לקפה בתל אביב, והירדנים מסתבכים באזור ירושלים והמצרים נתקעים בעד הלום. אבל החץ השני של הכוח של המצרים, הוא מגיע, ותקשיבו טוב טוב עד לאיפה הוא מגיע, איפה המשלט הכי צפוני שלהם? ברמת רחל. החצי השני של הכוח עולה דרך הר חברון עד לרמת רחל, שולט על כל השטח של הר חברון ביחד עם הליגיון הירדני שגם נמצא שם, משתפים פעולה ביניהם. ואם לשטח של ממישור החוף, כל הסיפורים שאנחנו מכירים של יד מרדכי, ניצנים וכולי, עד אשדוד, השטח הזה, הבסיס הלוגיסטי שלו הוא עזה, אז בחץ השני, הבסיס הלוגיסטי, איך עולים להר חברון? דרך באר שבע. יש לזה הרבה מאוד משמעות. בעצם שני החצים האלה הם יוצרים מצור מאוד מאוד חזק על הנגב. המצרים יושבים פה מאוד מאוד חזק בבאר שבע, הם מבצרים את העיר, הם חופרים תעלת נונטט מסביב לעיר עם טלטליות, היא הופכת להיות משלט מאוד מאוד חזק שלהם,
המשמעות של הפריצה הזאת בשתי כוחות של הצבא המצרי היא שבעצם ביניהם, בכל קו ההתיישבות הזה, אתם יכולים לראות שיש פה איזה צוואר בקבוק, בעצם אי אפשר להעביר כוחות דרום על היישובים שנמצאים בדרום. במרכז מצליחים לייצב את החזית, חבר'ה. ביולי אף אחד לא נלחם פה בנגב, כי המלחמה ביולי, מבצע דני, כן? זה מלחמה על החיים ועל המוות של תל אביב, של ירושלים, שמה, על האזור הזה ככה, זה כל המלחמה. אחרי יולי, כבר אף אחד לא נלחם במרכז. הירדנים כבר לא מעיזים אחרי מבצע דני לקדם כוחות לכל מיני מקומות, וכל המלחמה עוברת להיות על האזור הזה של דרום הארץ, על העברה של הספקה, על העברה של כוחות, ובעצם להתמודד עם זה שיש בכל רגע נתון בלב הארץ כוחות עצומים של הצבא המצרי שיכולים גם לנתק את הנגב, ובאותה מידה שהם יכולים לנתק את הנגב, המיקום שלהם נותן להם נקודת זינוק מצוינת כדי לזנק על מרכז הארץ ולאיים עליו. ובעצם ברקע הזה של התמונה שאנחנו מגיעים אליה בסוף יולי, בזמן ההפוגה הראשונה, סליחה, קרבות עשרת הימים, זה בין ההפוגה הראשונה להפוגה השנייה, בזמן ההפוגה השנייה, אחרי שהחזית מתייצבת באזור המרכז, שקו הגבול בין ישראל לירדן הוא כבר די קבוע, ובערך הוא נראה כמו שהוא ייראה במשך ה-19 שנים הבאות, בעצם דוד בן גוריון מחליט לרכז את כל הכוחות לטובת חזית ד', חזית ד', חזית דרום. בעצם הוא לוקח את המפקד של מבצע דני, שקוראים לו יגאל אלון, והוא ממנה אותו למפקד חזית הדרום, הוא משנה את הוקטור של הכוח, הוא משנה את הכיוון של הכוח, והוא מפעיל את כל הכוח ואת כל הלחץ לכיוון אזור הדרום כדי לשמור על הנגב ולשמור שהוא לא ינותק מארץ ישראל. אנחנו נמשיך. נכנסים לתוך העיר העתיקה, תוך כדי אני מקווה שיהיה לנו ככה את הפנאי ואת הנחת להגיד כמה מילים על כל מיני מבנים ומקומות מיוחדים שאנחנו רואים, אז תהיו איתי. העצירה הבאה היא די קרובה לפה, אז... כן. זה משהו סמלי, זה החלק של הבית ספר, זה ספר בערית. סמלי? אני אדבר איתו עכשיו. אוקיי. אחי למה. זה הגלוק. נכון. לא נעצרו באגלון כי לא היה להם עידוד הנדסה. זאת שאלה... אנחנו נמצאים באנדרטה מעניינת, מיוחדת, לזכר נונדלד, אסון הנונדלד שהיה ב-1977, בבקעת הירדן, באזור יריחו, ההתרסקות של שני מסוקים, אם אני לא טועה. מה זה? מסוק אחד? מסוק אחד... על מסוק אחד. אז מישהו פה שהוא היה בן באר שבע וההורים שלו הקדישו את הגן הזה, גן ארנון, גינה מיוחדת, וגם הרבה באר שבעים לא מכירים את השני ספסלים האלה ואת המצבה, כי זה ככה, כמה שזה נמצא במרכז העיר העתיקה זה נעלם מהעין. אתה עובר פה ואתה רואה את הדשא, אתה אומר סבבה, בוא נמשיך. אוקיי, אנחנו... המיזם נקרא בשביל הנופלים. המיזם נקרא בשביל הנופלים, והנופל שאני ככה מאוד מאוד התחברתי לסיפור שלו בקרב של באר שבע, ובעיניי הוא מסמל מאוד את הקרב הזה, ואנחנו נעמיק בקרב בהמשך ונבין מה היה התפקיד שלו. קוראים לו רפאל ויילר. רפאל ויילר הוא צעיר צרפתי מאזור אלזס. הוא ככה גדל בבית שמדברים גרמנית. הוא יודע גם צרפתית, המשפחה שלו משפחה צרפתית. הוא לומד בצרפת את הלימודים הגבוהים שלו. כשהוא בן 15 פורצת מלחמה, מלחמת העולם השנייה, והוא מוצא את דרכו להימלט דרך הפירנאים. דרך הרי הפירנאים הוא נמלט לספרד, ומספרד לצפון אפריקה. בצפון אפריקה הוא מצטרף לדיוויזיה המשוריינת השנייה של צבא צרפת החופשית, בפיקודו של גנרל לקלרק,
והוא ככה, הדיוויזיה הזאת, אני לא יודע אם אתם יודעים, היא לא כל כך השתתפה בקרבות הראשונים של, של צבא צרפת החופשית, לכל, כי יש כמה סדרות של קרבות בצפון אפריקה, שהצבא צרפת החופשית נלחם באזור טריפולי, קצת באזור מרוקו, נלחמים. הדיוויזיה השנייה של הגנרל הקלרק נוחתת בנורמנדי. היא נוחתת בנורמנדי והיא נלחמת באירופה, ורפאל ויילר, יהודי שבורח מאימת הנאצים, מוצא את עצמו בתור ילד בן 18 שהצטרף לפיקודו של הגנרל הקלרק, והוא ככה מתקדם שם, לומד להילחם, הוא הופך להיות קצין, צובר ניסיון, והוא בעצם הקרב, הוא מתחיל להילחם ככה מנורמנדי, והוא מתקדם עם הכוחות של, של גנרל הקלרק, הוא מתקדם איתם וממש מגיעים עד ליער השחור ולמעוז של היטלר, כן הנשרים של היטלר, והם חלק מהכוחות שככה פולשים לגרמניה ומביאים לסיומה של מלחמת העולם השנייה. נגמרת מלחמת העולם השנייה ורפאל חוזר הביתה. ההורים שלו מצליחים להסתתר, אבא שלו היה ככה רופא ועסקן מאוד מאוד גדול, והוא היה ציר בקונגרס הציוני, ורפאל ממשיך ככה את החיים הנורמליים שהוא תכנן לעצמו. משפחה ציונית למדי, הם לא כל כך יודעים מה הולך לקרות ומה זה, וכשהוא שואל את עצמו, מה, אני רוצה לעלות לארץ יום אחד, איזה מקצוע יצטרכו בארץ ישראל? אז הוא, וזה, האמת שזה משהו חדש לי, כי אני ככה נברתי בכל מיני ארכיונים והגעתי לכל מיני קטעי עיתונות שנמצאו על רפאל, והוא ככה מתוך מחשבה שבארץ ישראל היא ארץ מדברית, ומה יצטרכו, מה הדבר הכי חשוב בארץ מדברית? הספקה של מים. אז הוא הולך ללמוד מקצוע שמאוד מאוד יש לו, יש לו הרבה גם ביקוש בשוויץ ובצרפת, הוא הולך ללמוד הנדסת מים, הנדסת הידרואלקטריקה, תחנות כוח של מים, העברה של מים ממקום למקום, הוא לומד את זה בפוליטכניקום מאוד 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 מוביל בדרום צרפת, והוא מסיים את הלימודים, הוא מסיים את הלימודים ערב מלחמת השחרור, ו הוא מסיים אותם בהצטיינות. מי שמסיים בהצטיינות שם מקבל עבודה מובטחת, חבל על הזמן, במפעלי המים הצרפתיים או השוויצרים ככה מציעים לו עבודה, לעבוד בשוויץ, בתחנת כוח הידרואלקטרית, והוא אומר, סליחה, אני מצטער על הכל, אבל אני, יש לי פה, יש מדינה שלנו שמקימים פה, אנחנו ציונים, עוזב את הכל ועולה לארץ. עולה לארץ, הוא לא יודע מי יודע מה עברית, הוא מגיע, איך שמגיעה האונייה, בן אדם, כן, תחשבו על זה, ניסיון קרבי של איזה שנתיים וחצי, שלוש, באירופה, בלחימה, בוא נגיד ככה, הארדקור של הלחימה של מלחמת העולם השנייה, בן אדם ראה דבר או שניים. והוא מגיע לפה לארץ, וכשהוא יורד מהאונייה, שואלים אותו, מה, מי אתה, רפאל, ויילר, מה אתה עושה? ואז הוא מראה להם את התעודות שלו, והם רואים שהוא מהנדס. הם אומרים, מהנדס מצוין, יש לנו פה חיל חימוש להקים. אנחנו מחפשים מהנדסים, שמים אותו בסדנה של רכבים בתל השומר, והוא ככה תקוע שם כמה חודשים, עד שמגיע צרפתי אחר. צרפתי שהסיפור שלו אולי אפילו יש בו משהו הרבה יותר מוזר ויוצא דוף. צרפתי שהשם שלו בצרפתית הוא תדה דופרה. תדה דופרה, או בעברית הוא קיבל את השם טדי איתן, ככה נתנו לו שם עברי כדי, כי הוא מפקד בצבא היהודי בארץ ישראל. הבחור הזה הוא נוצרי בן 35, נוצרי קתולי בן 35, שהיה בכלל קצין הספקה או משהו כזה, לא קצין קרבי בצבא צרפת החופשית. הוא שומע שבארץ ישראל יש מלחמה בין מדינה שמנסה לקום לבין כל צבאות ערב, והוא שולח מכתב, הוא שולח מכתב לנציגים של ההגנה
בפריז, שנמצאים שם הנציגים של ההגנה, הנציגים של מדינת ישראל. הם נמצאים כחלק גם ממאמצים דיפלומטיים שקורים באותה תקופה. יש ועידה בפריז, ויש ככה כל מיני סוגיות שעולות על סדר היום בקשר למלחמת השחרור. והוא כותב ככה: אני, טדי דפרה, נוצרי קתולי בן 35, בעורקיי לא זורם דם יהודי. אני מבקש להתגייס לשורות ההגנה ולהילחם לצד היהודים, משלוש סיבות. אחד, אני מאנשי דה גול מאז 1940. הערבים הם אויביה של צרפת, ומי שמכה בערבים פועל לטובת צרפת. שתיים, בארץ ישראל נלחמים היהודים מלחמה צודקת, ואני תמיד לוחם לצידו של הצודק. שלוש, אני מבקש להיות קצין צבא מנוסה במוקדי הלחימה כדי לסייע בניצחונם של היהודים. והבחור הזה לא כל כך מבינים מה הסיפור שלו בהתחלה, הוא נראה להם די תימוני, הם לא מבינים מה הוא רוצה מהחיים שלהם, ולוקח הרבה מאוד זמן עד שהוא בונה את מערכת היחסים שלו עם מפקדי הגנה, והם מוכנים להעלות אותו לארץ, לסדר לו את כל התעודות ולהפוך אותו להיות מפקד בצבא. וגם בעצם בחודשים הראשונים שלו פה בארץ, הוא לא מי יודע מה מוצא תפקיד אמיתי לעשות, הוא מסתובב ככה במטה של חטיבה 8, מספחים אותו לחטיבה 8, יש מחשבה לייצר איזו יחידה שתנחת מהים ושולחים אותו להקים את זה בקיסריה עם כל מיני כוחות. מפה לשם הוא מתחיל ככה לשלוף כל מיני בוגרי צבא צרפתים, הוא קולט כל מיני דוברי צרפתית, הוא בונה סביבו איזו יחידה של דוברי צרפתית שהם כולם בעלי ניסיון קרבי מאוד מאוד משמעותי. הוא זה שמוצא בתל השומר באחת הפינות ככה, אומרים לו יש פה איזה אחד שהוא בחימוש והוא מדבר צרפתית ואנחנו לא כל כך מבינים אותו, והוא מוצא את רפאל ויילר ושולף אותו ככה מחיל חימוש וככה הופך אותו להיות אחד משני מפקדי הפלגות שלו ביחידה. וביולי, אחרי שהוא מתלווה לגדוד 89, הוא מתלווה לגדוד 89 שהמפקד שלו הוא משה דיין, גדוד פשיטה שהוא בעצם חוב, הוא משתתף בקרבות של לוד, הוא משתתף בקרבות דרומה יותר. היה להם התרשמות מאוד מעניינת אחד מהשני, לטדי דופרה ולמשה דיין. משה דיין, וזה קצת שופך לנו אור על היחסים, כאילו איך הצברים האלה שהגיע אליהם בן אדם שאסף סביבו יחידה עם ניסיון קרבי שהוא ככה פי 3 ופי 4 מכל ניסיון קרבי של כל אחד מהלוחמים במלחמת השחרור, איך משה דיין מסתכל עליו. בא מדריך מן החוץ, חייל מקצועי, קצין קומנדו צרפתי שנקרא טדי איתן. משה דיין כותב אליו ככה: הוא שירת בעבר בליגיון הזרים, הוא שהיה איתנו זמן מה, עשה רושם מצוין, אך הרבה לא היה מה ללמוד ממנו. עכשיו, כשטדי כותב ביומן שלו על משה דיין, אז הוא ידע לפרגן. הוא כותב: איש אמיץ, אנושי, פסיכולוג, מתעניין באנשיו ויודע להניע אותם. הוא אינו צריך להרים את קולו כדי שיצייתו לו ויכבדו. הוא נולד מפקד. ככה טדי איתן ידע לפרגן למפקדים שהוא התלווה אליהם, וכולם הסתכלו עליו כאילו איזה תימוני. ובעצם הוא מקים לאט לאט, אחרי שמבוטל את הפקודה להקים את יחידת הנחיתה הזאת, הוא מקים יחידה שנמצאת בתוך חטיבת הנגב, לא ממש בתוך חטיבת הנגב, בגלל שלאף אחד לא ברור איך מערכת היחסים של טדי, שהוא מפקד הגדוד, סגן אלוף, איך הוא אמור לתפקד מול המפקדים האחרים בחטיבה. ואנחנו נראה את זה בהמשך, שאף אחד לא מבין מה התפקיד שלו ומה הוא בדיוק צריך לעשות, אבל הם נמצאים שם, והם נמצאים כדי להילחם, ובכל אחד ואחד מהקרבות הם נמצאים בחזית ומובילים את הלחימה. חבורה של חבר'ה שיותר מחציים ניצולי שואה, אנשים שעברו את השואה בפרטיזנים, בצבא צרפת החופשית, אנשים עם ניסיון קרבי, ויחידה מאוד מאוד מיוחדת שמתלווה למלחמת השחרור, מתלווה לחטיבת הנגב, ובעצם יש לה שתי קרבות משמעותיים מאוד. קרב אחד פה בקיבוץ העיר באר שבע, והקרב השני בקרבות התמילה באזור ניצנה, סיני, במבצע חורב,
היחידה שהסוף שלה הוא סוף טרגי, נדבר עליו בהמשך, ועל התפקיד שהיא ממלאת פה בכיבוש העיר באר שבע. אנחנו עכשיו נתקדם ונתחיל ללכת בנתיב הלוחמים, ממש איך אומרים, בעקבות הנופלים, ככה קוראים לסיור. אז נלך בעקבות הנופלים, נלך בתוואי הפריצה לתוך העיר באר שבע, נדבר על הלחימה ועל כיבוש העיר באר שבע, ונבין מה התפקיד שמילאו הלוחמים של טדי איתן בכל הסיפור הזה, ביחד עם רפאל ויילר, שגם מוצא את מותו בלחימה פה בעיר באר שבע. אז קדימה, אנחנו מתקדמים.